ערב טוב. בפרשת בראשית לא היה שייך שנהיה פה, לא היה לנו יום ראשון. אז אולי נגיד גם כמה דברים מפרשת בראשית. השם אמר לקין, הלא אם תיטיב שאת, ואם לא תיטיב לפתח חטאת רובץ, ואליך שוקתו ואתה תמשול בו. הייתי כתוב משל מאוד יפה. היה אחד שהוא עשה מאוד מאוד דבר שהיה למלך הרבה הנאה מזה, אמר לו, אני אתן לך שכר הרבה. אתה יכול להיכנס לבית הגנזים שלי 5 דקות ולקחת כל מה שאתה רוצה. אתה גם תקבל מפה, כל דבר איפה נמצא, שתוכל לעיין בה ולחשוב מה אתה רוצה לקחת. 5 דקות יש לך להיכנס ולקחת את הדברים הכי יקרים. בן אדם הזה מה עשה? הוא ידע שעוד מעט הולך להיות עשיר גדול. קנה כרכרה מאוד מכובדת ולילדים שלו בגדים ושמלות והכל. אבל הקדוש ברוך הוא, המלך אמר לו, אם הוא ידע לקחת, הוא יכול לרושש את המלך. לכן המלך אמר לו, תדע לך שכאשר אתה מכניס רגל לבית גנזי, יהיה מוזיקה מאוד מאוד מושכת ומדביקה אותך למקום. שיהיה לך קשה לזוז, אז תזכור שאני שם לך שם מוזיקה כזו. וזה יהיה בשלושה חלקים. קלטת אחת של 2 דקות, עוד אחת של 1.5 דקות ועוד של 1.5 דקות. בן אדם היה שמח, הוא עכשיו הולך להיות עשיר גדול, הוא זכר שהוא לא יתפתה למוזיקה, הוא ילך ויעשה. איכשהו נכנס, מתחילה המוזיקה הראשונה, הוא ממש נהיה מאופנת וקשה לו לזוז מהמקום. הוא אומר, וזה יש לי 2 דקות. לא, אני אשמע רק 30 שניות, 1 דקה. אחר כך עוד יש לי זמן 1 דקה ואני אוכל לעשות, לקחת מה שאני רוצה. אבל זה היה כל כך מושך שהוא נשאר כל 2 דקות. הוא אמר, עכשיו אני הולך. פתאום התחילה המוזיקה השנייה שהיה עוד יותר מושך את הלב. אז הוא אמר, בסדר, יש לי עוד. בסך הכל זה 1.5 דקות יהיה. אז אני אגמור בסוף, לפני הסוף אני ארוץ. אבל זה גם המוזיקה הזו נגמרה. עכשיו מתחילה השלישית שהיא עוד יותר מושכת. הוא אמר, רק 0.5 דקות. 0.5 דקות, יישאר לי 1 דקה, עוד אני אוכל לקחת הרבה דברים, יישאר לי עוד 1 דקה. וככה עוד ועוד, ועד שנגמרה הקלטת השלישית, ואז הוא רוצה לרוץ לקחת, אומרים לו, רגע, כבר עבר הזמן, תופסים אותו ככה, מעיפים אותו החוצה, כמו לא יודע מה, אל אשתו והילדים שמחכים בחוץ, לראות איך שאבא שלהם יבוא, עמוס, עם כל מיני רכוש, הוא בא מסכן בלי כלום. זה העולם הזה. הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לכאן, שב-70 שנה או 80 כמה שהוא נותן לנו, שנוכל לכנוס הרבה. אבל הוא אומר לנו, תזכור, בדלת אני שם לך מוזיקה. זה מה שהוא אומר. הלא אם תיטיב שאת, ואם לא תיטיב תדע שלפתח חטאת רובץ. המוזיקה נמצאת לפתח. מלך תשוקתו, לכן תזכור, ואתה תמשול בו. אם אתה תוכל להתגבר, יהיה לך כל טוב. אם אתה תתפתה למוזיקה הזאת, תצא ערום, לא יישאר לך כלום. זה בעצם, זה החיים שלנו. החיים שלנו עושים לנו כל מיני מוזיקות שאנחנו נהנים מהחיים הללו, אבל אנחנו לא חושבים מה שאנחנו מפסידים. כל רגע אנחנו מפסידים. תארו לכם, השכר של לימוד התורה הוא לאין ארוך. אי אפשר לתאר איזה שכר זה.
בן אדם שנתנו לו אפשרות לכרות יהלומים, וכמה יהלומים שהוא יכרה, זה הכל יהיה שלו. שמים אותו ליד המכרה, עכשיו בא מישהו לפטפט איתו כל מיני דברים, ויש לו יצר הרע לפטפט, מפטפט 5 דקות, 10, רבע שעה, שעה, כל רגע הוא מפסיד יהלומים. על זה אמר החפץ חיים, כל הקורא בספרי חיצונים, עליו נאמר כי דבר השם בזה, מצוותו יפר. מה זה ספרי חיצונים? סיפורים על אנטיוכוס וזה וזהו. איפה יש לך זמן? כל רגע זה יהלומים. אם אתה לא מעריך את זה, הוא נכנס בכלל כדבר השם בזה. אם היית מבין שזה יהלומים, לא היה לך זמן לכל השטויות. היית יודע מה אתה מפסיד. אם אנחנו היינו יודעים, בכל רגע, כל מילה ומילה של תורה, אתה מרוויח עוד יהלום ועוד יהלום. החפץ חיים אומר על הפסוק, רוח יוצר הרים ובורא רוח. הקדוש ברוך הוא יוצר הרים ובורא רוח ממעלה לו. רוח מדבר. מה אגיד לו עודו? מה שיחוי? אז הוא אומר כך, הדיבור, יש לנו 5 מוצאות הפה. אז המחשב, הראש, צריך להגיד לחלקים ממה להשתמש. אתה רוצה להגיד למד, אתה צריך את הלשון. ריש, אתה צריך את הלשון. את החייך. אז ממילא, אם כל דבר הוא צריך לחשוב עם המחשב, מה להפעיל עכשיו, אז היינו צריכים לדבר וידבר. מה עשה הקדוש ברוך הוא? כיוון שכל מילה זה מלאך, זה מצווה, הוא נתן לנו מכונה שאתה יכול לעשות 200 מילים בדקה. שיהיה לך 200 מלאכים. מגיד לאדם, מה שיחות טיפש, על מה ניצלת את זה? דיברת על לשון הרע, רכילוס. אז זה היה טוב שהיית מגמגם. שזה הוא נתן לך את המכונה שדבר מהר. אגב, קרה לי פעם, אמרתי את זה באיזה שולם זוכר, מישהו קפץ נגדי ואמר לי, אי אפשר להגיד 200 מילים בדקה, זה לא נכון. אמרתי לו, כמה זמן לוקח לך העמידה? אמר, כן, כן, אפשר, אפשר. ברוך אתה, אני לא יודע, אין מה לכם, לא משה, הכל נהיה בבורך. אני אומר, מגיד לאדם מה שיחו, על מה ניצלת את זה, על השנורי, על שטויות. לכן אומרים חז'ל, אם תבקשנה ככסף, בחמת מונים תחפשנה, אז תבין. אם אתה תדע את הערך, אז אם בן אדם מוכן לבזבז את הזמן על דברים בטלים, סימן שהוא לא מבין מה זה תורה, הוא לא מבין מה הוא מפסיד. כל רגע ורגע, חוץ מזה שכל מה שלמדת בעולם הזה ילמדו אותך באלף השביעי. מה שלא למדת לא ילמדו אותך. ושם אתה צריך נצח. מה יישאר לך? תראה את כולם לומדים ואתה תשב ככה. לא תהיה מסכן. מה עוד? שלימוד התורה זה קיום העולם והשכר שלו כמקיים את העולם. ולכן אנשים היו צריכים לקחת מזה חשבון כמה צריכים להתאמץ בלימוד התורה. כמה צריכים להשקיע בלימוד התורה. לי יש עוד ראיה. הקדוש ברוך הוא יעשה נקמה בגויים. הנקמה בגויים יהיה תוכחות בלאומים. מה שהוא יעשה זה יהיה נורא והיום. במצרים אומר האור החיים הקדוש, הקדוש ברוך הוא יתנקם באומה אחת. בכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. לדעת את כל העלילות שהקדוש ברוך הוא עשה עם המצרים, ואיך הוא סידר אותם, כי בדבר אשר זדו עליהם, איך הוא גלגל את הדברים,
שכל מה שהם חשבו לרעה זה נהיה לטובה. רק לעיין בנושאים של מצרים, זה צריך לעשות מהבן אדם, לתת לו את העוצמה לאהבת השם, ליראת השם, רק ההתבוננות. באמת נשאלת השאלה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מצווה, ואהבת את השם אלוקיך, ואהבת לרעך כמוך. שאלתי, איך הוא יכול לתת לנו מצווה כזו? זה דבר שבלב. אי אפשר לתת פקודה שאני חייב לאהוב, אני חייב לפחד. אני לא מפחד, מה אני אעשה שאני לא מפחד? אי אפשר לתת פקודה על כזה דבר. אז את השאלה שלי שואלים הרבה ראשונים. הרמב״ם שואל את זה במילה אחת, שמזכיר מצווה לאהבה את השם שנאמר, מצווה לראה את השם שנאמר, הוא שואל כיצד. זו שואלת אותה השאלה, איך אפשר לפקד על מצווה כזו? והתשובה שלו היא, כאשר אדם יתבונן בטוף של בורא עולם ובעוצמה שלו, ממילא הוא יגיע לאהב או ליראה. ממילא הוא יגיע לזה. הנמצא שהחיוב של ואהבתו זה והתבוננתו. בן אדם יכול לחיות כמו פרה ברפת, היא מקבלת אוכל, היא מקבלת הכל, וזה והיא חיה, לא יודע אם היא הולכת לישון או מה, אומר, היא יושנת הפרה, אבל במעשה מסתובבת יושנת, היא לא תחיה בלי לישון. הסוס יושן מעט, יש לו שינת הסוס, אבל גם הוא יושן. אבל היא עוברת, יש לה הכל. אבל אף פעם היא לא חושבת מי נתן לה את זה ולמה נתנו לה את זה ומה היה המטרה. היא חיה ככה. הכל הולך טבעי, רגיל. אבל אם בן אדם היה מתבונן, הוא היה רואה כמה חסדים הקדוש ברוך הוא עושה איתו. כל בוקר כשאנחנו אומרים מודה אני לפניך, נדמה לי כתוב בבודרעם שהקדוש ברוך הוא, הלכת לישון, היה לך, אתה היית עייף, מקומט, גמור, ואתה קם בבוקר בן אדם חדש. כמה צריכים להודות לבורא עולם על כל הדברים שמקבלים. אבל ננסה לעשות קצת תרגילים לנושא הזה של חשיבה. בן אדם חושב, נניח, אם בן אדם היה יוצא בבוקר והוא רואה פוסע מולו בן אדם בגובה 100 מטר, רוחב 50, ככה פוסע ישר אליו בניין של 30 קומות, הוא היה חוטף פחד, כן או לא? שיחשוב כמה הקדוש ברוך הוא יותר גדול. למה אתה לא? בגלל שאתה לא רואה אותו? יש אנשים שחושבים שמה שהם לא רואים לא קיים. זה קיים. איך אתה לא מפחד? אז אם תתבונן, תדע מה שהוא יכול לעשות. תראה איך הוא יכול למחוק בבת אחת. הוא עשה מבול ומחק את כולם. לא רק מחק את כולם. הם נמסו, הבשר נמס, העצמות נמסו, זה הכל יהיה מים. הוא עשה אותם מצב של מים, וימח כל היקום. אז כשהוא רוצה, הוא עושה. אז הדברים האלה יכולים לקרוא. רש"י מביא פה, שעוד לפני המבול, אז היה מבול של שליש עולם. הוא השמיד שליש עולם בגלל האבונות שהם עשו. קשה לי להבין, אתם רואים שכשעושים אבונות משלמים את המחיר. שליש עולם. מיד אחרי כן ממשיכים לעשות אבונות, והקדוש ברוך הוא אומר להם, בשגם ובשר, יש לכם עוד 120 שנה, אם תחזרו בתשובה, אם תטיב שאת. אם לאו, משלמו את המחיר. הם שומעים מפורשות. שאין יותר מ-120 שנה. איך הם יכלו לישון בשקט? איך הם יכלו להמשיך עם כל השטויות? אולי אפילו ביתר סט וביתר עוז. אתה רואה שהיה מבול.
לפני השואה חשבת שאתה גיבור. אבל אחרי השואה ראית שאם הקדוש ברוך הוא אמר והיה עם שמוע ואם לא תשמעו ועבדתם מאירו מעל האורץ התויבו. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מקיים, נכון? את בית המקדש הוא חיכה 900 שנה. אז אומרים חז"ל, 900 שנה הייתה שנאה כבושה. 900 שנה הוא חיכה לנו. אבל בסוף נחרב בית המקדש. אתם יודעים כמה עשירים היינו כשהיה לנו בית מקדש? עשירים בהכל. איך היה נראה עם ישראל? מי חלם שהעם הזה שנמצא בכזו רמה גבוהה, שהם יעשו מהם עבדים, ואף אחד לעבדים ושפחות, ואין קונה, וכל מה שכתוב בתוכחה, והקדוש ברוך הוא הזהיר אותנו במפורש שזה יקרה. זה שהוא העריך אף, אבל למה לא חשבת שזה עלול לקרות? אבל כבר ראית. כל הצרות שעשו לנו, כל החיים, כל ההיסטוריה שלנו, אבל האחרונה, ההצרה הזאת של השואה, זה, שוב זה היה שם השליש העם הוא לקח. אז הטיפשים אמרו, אם ככה אני לא רוצה אותך. החכמים אמרו, אם ככה בואו נתחזק. כמו שעשו הרבה הרבה רבנים, שאיבדו הרבה ילדים, התחילו הכל מחדש ובנו את עולם התורה כפי שהוא נראה היום. אל תחשבו שזה דבר טבעי. אני זוכר את המצב שהיה אחרי השואה ואת המצב עכשיו. אנשים כבר נולדו לתוך זה, הם חושבים שזה טבעי, זה בכלל לא טבעי. גם השנאה של החילונים, של השמאלנים, הייתה שנאה נוראה ואיומה. רק כשאתה שומע שהם לקחו ילדים של תימנים ומכרו אותם כמעכברי מעבדה וכשפני ניסיון, ואומרים שזה היה, לקחו את הכסף לעשות כבישים או כל מיני דברים, אתה רק רואה מה יכול לקרות. אז כשאתה רואה כזה דבר, זה לא יותר מאשר לראות בן אדם בגובה 100 מטר. אתה רואה מה הוא עשה. איך אתה לא מפחד? זה שאתה לא מפחד בגלל שלא התבוננת, אתה לא מתבונן. אבל אני חושב בדור המבול עצמו, רק קצת לפני כן, היה שם הקדוש ברוך הוא קילה שליש מהאנושות. איך הם יכלו להמשיך לחתור? איך הם לא תפסו את עצמם? לשמוע בכל השם, ידעו תורה. כולם למדו תורה. התורה הייתה כל הזמן. בכל הדורות למדו תורה. להעביר את התורה לאחרים היה רק אחר כך. אבל בכל הדורות היו כאלה שלמדו תורה וידעו את כל התורה כולה. שם ועבר היו הרבה לפני קבלת התורה. אברהם אבינו קיים את כל התורה. אבל בכל התורות היה מישהו שלמד וקיים את כל התורה וקיים אותה. אז הם ידעו שיש תורה. הם ידעו את כל הדברים. הם פשוט לא התייחסו לזה. אנחנו נמצאים בדור שגם ראינו את הפרצוף האמיתי של גויים. אני לא מבין עד היום באים לפתות יהודים להתנצר. איך הם לא מתביישים? כל השנים עשיתם לנו אינקוויזיציה, עשיתם מסעי הצלב, עשיתם לנו את כל הדברים הנוראים והאיומים, אבל רגע, שואה! תתביישו! הם מבטיחים למי שיבוא להתנצר גדולות ונצורות. שקרנים, בשואה לקחתם 10 דורות אחורנית מי שהיה יהודי, אתם התחשבתם, נתתם כבוד למי שהתנצר? מה אתם בלבלים במוח? איך יש לכם בכלל דם בעיניים לבוא ולהציע לאנשים להתייצר ואתם קוראים לזה דעת החמלה והחנינה? שקרנים, איך הופכים את הכל, קוראים לנו גזענים. למה קוראים לנו גזענים? משום שאם מישהו בא להתגייר, אז לא מקבלים אותו מהר. הסטיגמות האלה ששמים עלינו, זה הרי נגד השכל. אם מישהו יעיין,
יראה שאנחנו העם הכי ליברלי בעולם. ואני אביא לכם את ההוכחות. ארצות הברית במתכונת של היום נמצאת בערך 600 שנה. היהודים תרמו לביטחון, לכלכלה, לרפואה, לכל המדע, לכל ההקמה של ארצות הברית, יש ליהודים עם המרשים הטובים שלהם, כמעט כל בעלי פרס נובל, יהודים, מהם השקיעו ונתנו. בכל זאת, בכל ההיסטוריה הזו, לא היה אף פעם נשיא ארצות הברית יהודי. וגם לא יהודי מומר. איפה כל ההבטחות שלכם? בואו תראו איך אצלנו. נכון שאנחנו עושים טירונות למי שבא להתגייר, להיות עם הוא רציני. משום שאם הוא לא רציני, ההפסד הוא שלו. ככה יש לו רק השבע מצוות בני נוח, הוא יקיים אותם, יש לו גן עדן של גויים. אבל הוא נכנס ל-613, שאם הוא לא יקיים, יש לו גיהינום, וגיהינום זה לא משחק. למה לא להיכנס לעסקה כזו? זה לא טוב בשבילו. נולדת נוצרי, נולדת גוי, תישאר גוי, ותקיים שבע מצוות. למה אתה רוצה לבוא להיות יהודי? רוצה לבוא להיות יהודי בגלל שראיתי מה זה להיות יהודי. קרה לי פעם, מעניין, הייתה מישהי במשרד הקליטה, סוניה. היה לי כל מיני עניינים לסדר לאנשים דירות, אז קיבלו מי שבא מחוץ לארץ, קיבל דירה, 80% ממחיר הדירה, משרד הקליטה שילם, אם זה היה אחד. אם זה היה זוג, זה 40%. כמה דירות כאלה קניתי דרך משרד הקליטה לכל מיני. לא יאומן. ומי שעזר לי, עזרה לי סוניה, והייתה שם אמא של אדמור מבאוש, שרה פרידמן, והם עזרו לי הרבה בזה. יום אחד אומרת לי סוניה כך, שיש אחד בא לפקוד במשרד הקליטה. שהוא עובד במלון דבורה, והוא התגייר, והם מכריחים אותו הלאה לעבוד כשבס גוי. הם לא מכירים בו שהוא התגייר, אז איפה הוא בא לפקוד? במשרד הקליטה. מה הוא יכול לדעת? היה מפיליפיני. אז היא שלחה אותו אליי. אני בדקתי את התיק שלו בבית דין הרבני, למה הוא התגייר? הוא בא פעם בתור מתנדב מפיליפינים לפה, להתנדב לצבא. מצא זהו. ואחר כך אני ראיתי מה כתוב בתיק שלו. שאלו אותו למה הוא רוצה להתגייר. התשובה שלו הייתה מקשום שהוא רואה את הגדלות של בורא עולם והוא רוצה להיות חלק מהעם הזה. זה גר צדק או לא? היה לי איתו. אחרי שביררתי וראיתי שהוא באמת גר צדק, הכנסתי אותו לישיבה, תלמד חצי שנה, הקדוש ברוך הוא יזמין לך את הזיווג שלך. הוא רשם את זה בפנקס, בא חצי שנה, הוא מראה לי את הפנקס, את התאריך, הוא אומר, אהבה את אשתי, אני אתן לי אישה. אבל זה לקח 3 שנים, והוא קיבל אישה אמריקאית, נכה, הוא העמיד דור, אברהם. אברהם מאיר קראו לו. הוא הקים דור נפלא, יש לו ילדים תלמידי חכמים, יפי תואר, שנדמה לי 5 ילדים. כשאיתו אלה נפטרה, הוא הביא אותה לארץ, הוא הספיד אותה באנגלית, יכלו לעמוד ולפקוט מהמילים שהוא אמר. אז אפילו שהוא לא ידע תורה, ולא זה, אבל עצם הדבר שהוא נדבק לבורא עולם. היו לי כמה גרים כאילו, גרי צדק. אבל אנחנו עושים להם קודם טירונות לדעת אם הם רציניים או לא. מעניין, הייתה גיורת שהיא באה לארץ ואז שלחתי אותה למשפחה חרדית שהיא תגדל שם. לא היה אז המדרשות לא קיבלו, לא יהודיות. אז רציתי שם בכל 3 שבועות הייתי בוחן אותה איך היא מתקדמת. אחרי 3 שבועות היא כבר ידעה הלכי שבס, גרופו וכתומו, היה לה חבר. סיפור שלם זה היה מהסמינר. היה לה חבר, והפרדתי ביניהם איך שהם באו,
ואותה שלחתי למשפחה. אבל כשהיא באה, היא הבטיחה לי שאם היא לא תרצה להיות באמת באמת 100% גיורת, היא לא תתגייר. זה מה שהיא הבטיחה לי. יום אחד היא אומרת לי, אני לא מתגיירת. הבטחתי לך, אני לא מתגיירת. אני אתחתן עם גוי. למה? משום שאני יודעת שנכון שלפי ההלכה אני חייבת לכבד את ההורים הביולוגיים שלי, אפילו שהם גויים, אבל בפנים אני צריכה להרגיש אני יהודיה והם גויים. אני תינוק שנולד. ואני צריכה לנתק את הקשר הרגשי אליהם, משום שאני יהודיה והם גויים, אני לא מסוגלת. 5% האלה חסרים לי, לכן אני לא עומדת להתגייר. אבל את השקר של הנצרות, אני לא אנחיל לבנים שלי. אני לא אתחתן עם אורי, אני אתחתן עם גוי. אבל זהו, אמרתי, יש דברים, מצוות, שעליהם אני בכלל לא אבטר. גם אם אני אחיה עם גוי, נניח את החוקים של המשפחה, זה כזה מתוק, זה כזה דבשי, זה כזה משהו משהו, על זה אני לא מבטרת. גם אם אני אחיה עם גוי, אני אשמור את חוקי המשפחה. עבר עוד כמה זמן, ואז היא באה והיא אומרת לי, כל שבת שעוברת עליי, ואני יודעת שזה לא השבת שלי, אני כאובה, אבל יש לי תקווה, אולי השבת הבאה כבר תהיה שלי. אבל עכשיו כבר לפני פסח, ואני עושה את כל ההכנות לפסח עם כזה חשק, עם כזה כמיהה. היא אמרה באנגלית, אתה מכין את הכל לחתונה, כשהחתונה תבוא היא לא תשייכת לך. You prepare everything for the wedding, וכשתבוא זה לא שלך. והיא פרצה בבכי לחכות שנה שלמה על פסח. איך אני אעמוד בזה לחכות שנה שלמה על פסח? כשראיתי כך, לקחתי אותה לרב ניסים זצ"ל, שעכשיו נפטר. הוא דיבר איתה פעם אחת, והוא החליט מיד לגייר אותה. היה לו הסתכלות מאוד מאוד רחוקה. מפעם אחת שהוא דיבר איתה, הוא החליט לגייר אותה. ואז אני הייתי אחד מהדיינים, ולפני שהוא שלח אותה לטבול, אז הוא שאל אותה, האם יגידו לך ש-99.9 שאת לא תוכלי להתחתן עם אורי, את גם רוצה להתגייר? היא נתנה כזה חיוך, לא יכול לשכוח את זה, והיא אמרה, אחרי שהתקרבתי לבורא עולה, אחרי שאני חשה אותו, אני חשה את הקרבה שלו, אני מוכנה לוותר, על מיליון אורי אני אוותר עליו, אני לא מוותרת. זה גירת צדק או לא גירת צדק? והזמן נראה את שלו, אותו אורי, כמה שהשקענו בו. והוא חזר בתשובה בסמינר, אבל הוא המשיך להתפרפר. נתנו להם להתחתן. הביאו 3 ילדים לעולם, והוא המשיך לצאת עם גויות. ואז היא הייתה חייבת להתגרש ממנו, והתחתנה עם בן של רב מהארץ, והיום מנהלת בית יעקב באיזשהו מקום בעולם, והיא צדקת עולם. זו גירת צדק. אבל ברדי לדעת שהוא באמת רציני, אנחנו עושים לו טירונות. היה לנו עוד כמה כאלה, לא אחת ולא 2, גברים, נשים, שהם נדלקו על בורא עולם. אז אנחנו עושים להם טירונות לא למכור להם חתול בשק. אבל אחרי שאתה ראית שהוא רציני, אחרי שראית שהוא רציני והסכמת לגייר אותו, כתוב 10 פעמים בתורה ואהבתם את הגר. איך אנחנו מבצעים את זה? שימו לב, רבי עקיבא מהארץ בן 40, אבא שלו גוי שהתגייר, הוא למד תורה והוא גדל בתורה, הוא נהיה גדול הדור, נותן התורה. ככה אנחנו מתייחסים לגרים. רבי מאיר בעל הנס, אבא שלו היה גוי שהתגייר. שמעיה ואבטליון, הרבנים של שמאי והלל, גם היו גויים שהתגיירו. ואונקלוס היה גוי שהתגייר. וככה התייחסו בכל הדורות לגרים במלוא האהבה, ונתנו להם לטפס עד למעלה. שהאמריקאים האלה לא רק שלא נתנו לטפס, לא רק ש... לא היה מצב כזה
שלקחו יהודי מומר לנשיא, אלא היטלר אמר שמו בזכרו הראה את הפרצוף. הוא חיפש 10 דורות אחורנית מי שהיה פעם יהודי וחיסל אותו. איפה כל ההבטחות שלכם, שקרנים? אחרי שאתם מתנהגים בצורה הזו, את עוד לא מתביישים לבוא ולהשפיע על יהודים שהתנצחו? זהו זה, זה ממש מצח שכתוב, מצח שם ירחם, לא רוצה להזכיר את השם. החוצפה הזאת היא הרשעות הזו. ועוד הם קוראים לעצמם דת החמלה והחנינה. בתור הדת והחמלה והחמינה, איזה איסורים הם עשו ליהודים באינקוויזיציה. שרפו אותם, עשו להם, מה הם לא עשו? ועדיין הם יכולים לבוא לארץ ישראל ופה לנסות לנצר אנשים. צריכים להתבייש, להראות את הפרצוף שלהם. דרך אגב, דיברתי על רב ניסים. היה עוד אחד. שהם באו, היה לה חבר, גוי מצרפת, היה לה 2 ילדים, ואבי בא אליי, שהחבר שלה רוצה שהיא תבוא לצרפת, והיא הייתה רוצה להיפרד ממנו. אמרתי, קודם תלכי עם הילדים לסמינר. בן ובת, היא הלכה איתם לסמינר, הבן היום הוא ראש ישיבה, והבת נשואה לאברך, אבל אמרתי לה, את יכולה לנסוע לצרפת, אבל שלרגע אחד לא תתייחדי איתו. ארגנתי לאכסניה במרסיי, איפה שהיה, אמרתי, יכולה לדבר איתו, רק תגידי לו, שאם הוא ירצה והוא יבוא לארץ, שהוא ימצא את עצמו, אם הוא יצמא, אז יכול להיות שהוא יתגייר, ואז יכול להיות שתתחתנו. הוא הגיע לארץ, למזלי היה אצלי חבר שלי שדיבר אנגלית רהוטה, הוא הסביר לו שהוא צריך למצוא את עצמו. סע לירושלים לכותל, כבר תמצא, ותראה איך למצוא את עצמך. אנחנו לא נעזור לך, תעשה את זה לעצמך לבד. הוא עשה את זה 2 שנים, הוא היה בישיבה, 2 שנים. אחרי 2 שנים הבאתי אותו לרב ניסים, הוא דיבר איתו כמה מילים, הוא לא הסכים לגייר אותו. הלך איזה רב מפוקפק, גייר אותו. כשאני שאלתי את רב ניסים, למה לא הסכמת לגייר אותו? הוא אמר, הוא מדי מחובר למוזיקה. מוזיקה זה חלק מהחיים שלו. מי שמחובר לעוד דבר, לא יכול להתחבר לבורא עולם. וזו הסיבה שאנחנו לא מגיירים לשם אישוס. מי שיש לו זהו, מי שיש לו חברה או מה, אנחנו לא מגיירים אותו. משום ש... לכאורה, למה לא? מה יש? אז הוא התגייר, החברה היהודייה, הוא יתגייר, אז מה? למה לא לגייר אותו אם הוא רציני? אם יש לו עוד סיבה, הוא כבר לא יכול להיות 100%. יהודי שנולד יהודי, ישראל אף על פי שחטא, אז הוא יהודי. אבל אחד שרוצה לבוא להצטרף, זה הלכה. אם הוא מקבל הכל חוץ מדבר אחד, לא מקבלים אותו. בעצם הדבר שהוא כל כך קשור למוזיקה, וזה החיים שלו, שם יש את החסר שהוא לא יוכל להתחבר 100% לבורא עולם. אוי כמה שהוא צדק. מישהו גייר איתו וגם התברר שלא היה את מי לגייר. אני רק מסתכל על ההסתכלות של רב ניסים. אותה הוא ראה פעם אחת, הוא החליט שאפשר לגייר אותה. אותה הוא ראה, הוא אמר לא בא בחשבון. תראו, הסתכלות עמוקה של אדם גדול. דרך אגב, נפטר, יום אחריו נפטר עוד דיין, רבי שלמה זלמן אולמן. כמה שאנחנו צריכים ללמוד מהבן אדם הזה. אני לא ידעתי את ההיסטוריה שלו, היה לי הרבה פעמים עסקים, אבל לא ידעתי. כשהוא היה בן 2, הוא קיבל שיתוק ילדים. בכל החיים הוא היה ככה נכה, שהוא הלך ככה כמו עם גיבנת וכפוף. הסיפור עליו היה שהוא היה בן 2, הוא קיבל את השיתוק, הוא היה בבית חולים, אבא שלו בא לחזוני, סיפר לו, הוא אמר, תוציא אותו מיד, יחסלו אותו. המספיד שהספיד אותו לא רצה להגיד איזה מילים החזוני שאמר לו מה שיעשו ממנו. תוציא אותו מיד, הוא אמר לו, יש לו עוד 70 שנה לחיות, תוציא אותו מיד, תשלח אותו לאמריקה. הוא שלח, הוא במסירות נפש, שלח אותו לאמריקה, ו...
הוא התחיל לתפקד. הוא התחתן והוא הביא 15 ילדים. תראו את הילדים האלה, כולם פאר. ראשי ישיבות, רבנים וזהו. חוץ מזה, הוא היה ראש כהלל, הוא היה גר בבני ברק, היה ראש כהלל בקריית ספר, באב בית דין. וככה, כמו שהוא היה, בשם זיכה אותו עם אישה שמאוד מאוד שמרה עליו וכיבדה אותו. מה בן אדם כזה שהיה כל כך חולה, מה הוא יכל לעשות ב-70 שנה? איך? כל יום היה נס שהוא המשיך לחיות, והוא לא התייאש. הוא המשיך לעבוד. המשיך להביא דור ולהביא לעולם. אמרתי, הלל מחייב עניים. אם יש בן אדם כזה שיכל, שמגיל שנתיים הוא כבר חולה, ותראה מה הוא הספיק ב-70 שנה. אגב, החזני שמר יש לו 70 שנה. בדיוק 70 שנה. אבל תראו מה הוא הספיק ב-70 שנה הללו. כמה צריכים ללמוד מכאלה בני אדם. כמה צריכים לראות מה בן אדם מסוגל ולאן הוא יכול להגיע. באתי לנחם אבלים, 15 ילדים. אתה רואה אחד יותר יפה מהשני, השכינה שורה עליהם ומה שהם עושים. מה שווה בן אדם אחד? ואלה שלא יודעים מה זה בן אדם, הם מוכנים למכור אותם לעכברי מעבדה ולשפני ניסיון. שמרחם, לאיזה שפלות אנשים הגיעו. ועדיין אנחנו מזכירים את שמם על כל מיני כיכרות ועל כל מיני שדרות ועל כל מיני זה. אני לא מבין את העם הזה. העם, אתה ראית שהמנהיגים שלך עכשיו יוצא לאור מי הם היו? למה אתה עדיין מכבד את זכרם? ואנחנו עדיין לא מבינים שגם היום מסוגלים לעשות לנו את אותו הדבר. מי שהיה מסוגל לפני 70 שנה מסוגל גם היום. אנחנו חיים ככה כאילו שהכל בסדר. התחברנו. נכון, יש פה מדינה ויש חוקים ויש משרדים והמשרדים עושים כל מיני דברים. יש פיתוח לאומי ויש כך. אבל שיסתכלו לראות מה החרדים עושים. אין להם לא עזר מציון ולא עזרה למרפא של פירר ולא זקה ולא הצולה ולא כל העזרות שיש ועוזרים לאנשים בלי סוף, כל מה שהממשלה הייתה צריכה לעזור. אנחנו עושים ועדיין מכפישים אותנו. ואומרים שאין לנו שוויון בנטל ואומרים כל מיני דברים. אני בטוח שהחילונים יודעים את האמת. הם רואים שאין להם חיים, שיעשו סטטיסטיקה. כמה בגידות, כמה גירושין, כמה התאבדויות, כמה רציחות, כמה סמים. מה, הם עיוורים? הם לא רואים שהדרך הזו, בלי התורה, זה דרך של אבדון. רק התורה נותנת חיים, ותלמדם חוקי חיים. היום החילונים מאוד, סתם העם חושב לחילונים, הם לא כך. כמעט כולם מוכנים לחזור בתשובה. אני הרי מגיע בכל מקום, בכל שבת למקום אחר, כמעט כל שבת. שבת הייתי בנווה שאנן. איך הייתה נראית נווה שאנן לפני 50 שנה? זה היה גולת הכותרת של החילוניות. הטכניון והזה וזה. אבל אין הרע, ישיבה והכל, אבל כמעט לא נסו מכוניות בשבת. הייתי באור עקיבא, באור יהודה. שמחת תורה עשיתי בדימונה. איפה לא, ואני רואה שבת. את זה הם לא יכולים לסבול. יש פה אווירה של שבת. גם החילונים לא יוצאים ממכוניות, הם יושבים בבית עם המשפחה, הם כבר הבינו. שעדיף לנוח יום אחד. נכון, הם מחללים שבת, אבל הם לא נוסעים ממכוניות כמעט. ליל שבת אתה עובר בקיץ, רואה, הם יושבים עם המשפחה בחוץ, מפטפטים וזה וזה, אבל הם לא מתגלגלים ברחובות. על זה יש כאלה שהם מפחדים שאולי כולם יחזרו בתשובה. הם רוצים לעקור את האווירה של שבת מהארץ.
עשרות שנים יש סטטוס קוו. משומרים את הסטטוס קוו. מה פתאום בא לכם? מה פתאום היום אתם מתעוררים ועושים כל מיני שטויות שנשות הכותל, ואם מישהו רוצה לעשות אירוע בהפרדה מלאה, ישר בגץ שהוא לא יכול לעשות את זה. ריבונו של עולם, זה בדיוק כמו ההסתה שהייתה לפני השואה. למה הייתה לפני השואה הסתה, אתם יודעים? הגרמנים הציגו פרצוף של האנשים הכי אדיבים בעולם. הם הכי מלומדים, האדיבים, הדיבור שלהם היה כזה באדיבות, וזה וזה. אני הייתי בשוויצריה, ששם יש המון גרמנים, ונכנסתי לחנות קריסטל לקנות בקבוק יין לשבת. 7 בנות ליוו אותי שאולי אני אגנוב משהו, אני נראה כגנב. ליוו אותי על כל צעד משל עד שנמאס לי, ראיתי שאני נמצא תחת משמר כבד. אז אמרתי שהתחרטתי, אני לא רוצה לקנות. יצאתי, 7 בנות פתחו לי את הדלת, וכולם במנגינה אמרו, אבידר זיין, להתראות, שקרנים, גנבים שקרים אתכם. להתראות, אבידר זיין. היו כאלה אדיבים. שיחקו אותה אנשים הכי הכי מתורבתים. איך הם יכלו בן לילה להפוך לחיות טרף? לשלוח אנשים לתאי גזים עם עינויים נוראים. מנגלה עם הניסיונות שלו וכל אלה עם מחשימה וזכרם. איך הם יכלו לעשות את זה? אומרים שבשביל לעשות מלחמת עולם אתה צריך 3 כתבים במכונת כתיבה. ההסתה! אמרו בצחוק על חסידים מסוימים שהם אמרו שרק הרבה שלהם, הם עשו מכל הרבס כלום. הם אמרו שהם אף פעם לא דיברו עליו אדמור, אלא קודם הם עשו ממנו שהוא לא אדמור, ואחר כך יכלו לדבר עליו. ככה הם עשו מאיתנו שאנחנו לא בני אדם, אנחנו עלוקות, אנחנו טפילים, וטפילים אפשר למוח, זה לא בעיה. והם יודעים את האמת שזה לא נכון. כמה אנשים גדולים היו ביהדות לפי השיטה שלהם, אנשי רוח ואנשי חולי רוח, לא יודע מה ופה ושם, ואיך הם עשו, משום שעל ידי ההסתה הזו הם יכלו לבצע את התוכנית האיומה שלהם. הלב אומר לי שזו אותה הסיבה שלכן מכפישים היום את החרדים. אני לא יודע מה הם מתכננים, שהשם ירחם עלינו. אבל אם אנחנו יודעים שהם אנשים כאלה שיכלו לעשות כאלה פשעי אנושות, אפשר לסמוך עליהם? אם הם יעלו לשלטון, אנחנו יודעים, הם לא יעשו לנו דיקטטורה כזו, אי אפשר לסמוך עליהם שום דבר, אתה לא יכול לדמיין מראש מה יכולים לעשות. אני אתן לכם דוגמה קטנה. יצחק פרץ היה שר הפנים, הרב מרעננה. הוא, באו הרבה רוסים, הוא הדפיס 40,000 חוברות ברוסית להסביר להם מה זה יהדות, חוברות קטנות. הממשלה התחלפה, השמאלנים עלו לשלטון, לקחו את 40,000 חוברות שהוא הדפיס ושרפו אותם. זה רכוש מדינה, איך אתם יכולים לשרוף? היה תקופות שהם היו, אז לא נתנו לכתוב בצבא בסייעת הדשמיה או ברוך השם, מחקו את זה. השמאלנים פעם התפיסו תנ"ך בלי שם השם. אתה יודע אם יש לך עסק? חיות טרף! אני לא כל כך, משום שאני יודע שמי שבאמת יהודי, יש לו לב יהודי. אבל לראות, אולי באמת רבי אלחונן וסרמן אמר שאלה הם אלה שלוחמים בבורא עולם עם מזרע עמלק. אתה לא יכול לדעת. אני פעם אמרתי לפני 50,000 איש על טדי קולק, שאני חושב שבטח הוא בא מגויים. יש לו שם של גויים,
הוא הולך בתשעה באב לחול, ואומר שצריכים לשרוף את אנשי מאה שערים, והבת שלו נשואה לערבי, וזה. אז הוא לא גוי, הוא לא יהודי, הוא גוי, לכן יש לו כזה שם. אנחנו לא יכולים לדעת על כל רוטפי הדת, אם רבי חנן בסר אמן אמר שהם המליקים, יכול להיות שזה נכון. או שהם ממש הזרע של, של הערב רב, שחזר בגלגול. מה? הוא רצה. הוא רצה, לחמנו בו, וזה היום רכש שועפאט. מה שהיום יש רכש שועפאט, שם היה אמור להיות אצטדיון טדי. ואנחנו כמה אנשים לחמנו בזה וניצחנו. למה הוא רצה בהתחלה שם לעשות? בתוך הלב של החרדים. אז לא היה שם חרדים. אבל אז לחמנו בו וניצחנו אותו. כן. כל רכש שועפאט, זה היה אמור להיות שם האצטדיון ענק. אני אמרתי לו אז דבר יותר חריף. הגמרא מספרת שהיה אחד שהוא שמע, אני אמרתי את זה לפני 50,000 איש בגבעה הצרפתית, שהוא שמע את אשתו אומרת לבת שלה, יש לך 10 אחים, רק אחד מאבא שלך. השאר לא, ואף אחד לא יודע. למה את מתנהגת בצורה כזו, כולם צריכים לדעת מיד? תלמדי מאמא שלך, שאף אחד לא יודע. האבא שמע את זה מעבר לקיר, הוא הלך להיפטר מהעולם, הוא כתב בצוואה, זה גמרא, הוא כתב בצוואה שכל הירושה היא רק לילד אחד. אבא נפטר, אז לא ידעו לאיזה ילד. הלכו לאחד מתנאים, אמר שכל הילדים יצאו לקבר מלפנות בוקר, ויקחו מקלות וירביצו על הקבר עד שהוא יצא ויגיד למי הוא התכוון. הם עשו את זה עד הערב, והוא לא יצא. אז הם באו לתנא ואמרו לו, עשינו מה שאמרת, והוא לא יצא. אז הוא אמר להם, כולכם הייתם? כן, כולם. בואו נראה, ספרו, ראו שאחד חסר. אז הוא אמר, כל הירושה לאחד הזה. הוא אמר, למה? בן אמיתי לא מרביץ לאבא אפילו בקבר. אמרתי, אם טדי יכול בשביל שייך מוסלמי להזיז את הכביש, ובגלל אנשים שבאו והיו פה בבית מקדש שני והביאו קורבנות ועשו זה, והוא יכול להוציא את הגופות שלהם מהמקומות בשביל לעשות את הכביש שם, סימן שזה לא האבא שלו, סימן שהוא לא יהודי, משום שיהודי אפילו בקבר לא מרביץ לאבא שלו. ככה אמרתי, ככה בפשטות. לא פחדתי. אתם רואים שאף אחד לא עשה לי על זה כלום. אבל ככה הרחזתי שזה, ואני הבטחתי לו, אין לך עוד קדנציה, זה הקדנציה האחרונה שלך. באמת ככה זה היה. וזה, אבל אמרתי לו, בן אמיתי לא מרביץ לאבא אפילו בקבר, איך אתה מרביץ לאלה שהם היו אבותיך ואבות אבותיך? אין לאנשים את ההרגישים. אם היו פתאום עכשיו מביאים עם טרקטורים והיו חופכים את בית הקברות איפה שהחזון איש נמצא בכל אלה והיו מוציאים אותם חס ושלום, לא כל העולם היה רועש? מה זה משנה שהם נפטרו לפני 1,500-2,000 שנה? זה משנה? זה אבות אבותיך! מה שאני בעיקר רוצה להוציא מהנושא הזה, שלא נהיה שעננים. איך אנחנו יכולים להילחם? יש עלינו גזרות. אבינו מלכנו, קרא רוע גזר דיננו, אסר שטן מלפנינו. אבל איך אנחנו יכולים באמת להילחם? כל מה שאנחנו נתחזק בתורה, במצוות, אתם יודעים מה שכתוב בזוהר? שכל מצווה שבאה לך, אתה צריך להסתכל עליה שהקדוש ברוך הוא שלח לך דורון, שלח לך מתנה. מביאים לך איזה אני מסכן והכל, וזה מצווה קשה ואתה צריך, מה שיותר קשה, המתנה יותר גדולה.
אתה צריך לעשות את זה בשמחו, כאילו שאתה קיבלת מיליונים. כך צריך לקיים מצוות. הקדוש ברוך הוא שלח לך מתנה, נתן לך אופציה לקיים את המצווה הזו. לא לעשות אותה, מה אני יכול לעשות? הקדוש ברוך הוא ציווה, לא, אז אני עושה, מה אני, יש לי ברירה. אמרתי פעם, יש כאלה שיש להם 613 בעיות, ויש כאלה שיש להם 613 הזדמנויות, אבל שם מפורש על כל מצווה ומצווה שהוא מארגן לך, אתה צריך להסתכל כמו דורון. היה לי כזה דבר, ואז אני הבנתי מה שהשפת אמת אומר. על ראובן כתוב, וישמע ראובן ויצילהו מידם. אומרת הגמרא, שאם ראובן היה יודע שיכתבו עליו את המילים האלה, על כתפיו היה מביאו. שואל השפת אמת, וכי תעלה על דעתך שראובן לא עשה את המקסימום? וכי תעלה על דעתך שראובן לא עשה את המקסימום? מסביר השפת אמת, שגם אחרי שאתה עשית מקסימום, יש עוד רזרבות שאתה לא ניצלת. עדיין יש רזרבות. פעם הייתי בלוויה של ילד בן 5 שנדרס על ידי אותו זבל בבני ברק, וכשהוא נדרס הוא עוד חי. אז הדוד שלו אסף שם מניין, כמה מניינים שיגידו תהילים והפך עולמות. בסוף זה התברר שזה היה הילד שלו. שמעתי אותו בלוויה, אומר, גם כשידעתי שזה הבן של גיסי, הפכתי עולמות, עשיתי מניינים, הכל עשיתי, אבל כשאני ידעתי שזה הבן שלי, הבן שלי! הוא זעזע את כולם, הבן שלי! תראה איך אתה מסתכל על מצווה, אפשר לנצל רזרבות. אני משם למדתי איך מנצלים רזרבות.